40 הפקות מציגים שני האומנים הגדולים ביותר במוזיקה היהודית העולמית על בימה אחת עם תזמורת מדהימה ניצוחו של מאסטרו יובל סטופל כאן נכבד, האם אתם מוכנים? בואו נקבל על הרגליים את השניים הטובים ישי ריבו, אבל קודם כל הגדול מכולם אברהם פרי! אבא, אבא ברוכים הבאים בשם השם לערב הגדול ביותר והקדוש ביותר. כאן מולי על השולחן נמצא ספר התורה המהודר ביותר שנכתב מאז מעמד הר סיני. רבותיי, זה דבר שלא היה, לא היה. ספר תורה מ-93 עגלים, ספר תורה מהודר ביותר בהיסטוריה. בראש ובראשונה גאולה לכל אחד בעיניים שלו האישי, גאולה לעם ישראל. Israel.